4, 5. 4 או 5, תלוי איך מחשבים. השאלה אם את הקריאה הקצרה בנפרד מחשיבים, או שהיא מצטרפת לסבב הקודם שהיה ארוך ובלי סוף, כך שבסדר, שעוד 3 שבועות נוספים לא נדחוף. 4 או 5. מה שבטוח יותר מ-300 יום. עברנו בו חגים, חופשים, קור וחום, איך בתמימות הנחנו יד, הלב דואג לשם הנבואה הקודרת שהתחלנו כאן, תשפ"ד. בעזה הוא חוגג, ומאז עברו עלינו גם ט"ו בשבט ופורים ושני פסחים, ובראש השנה, או בעצם כל חגי תשרי, כבר קיווינו שסוף סוף הצווים עלינו פוסחים, ונוכחנו לקולות שגבולות הגזרה נמתחים ונמתחים, כך שאת הסדר הטוב שהיה פעם אנחנו כבר לגמרי שוכחים, והנה, מקצה השנה, יולי, אוגוסט, מגיחים, מה? איך אני מסתדרת? שאלה נהדרת. האמת שהתארגנות הבוקר קצת מאתגרת, במיוחד כשההצעה החליטה שהיא לא מאחרת, ואנחנו התרגלנו שהיא כבר מגיעה 5 דקות אחרי הזמן, ובאיזה חוצפה היא מעיזה לדייק בדיוק שהוא לא כאן התכוונת רק לשאול אם הוא חזר לאפטר, השאר לא מעניין. לא? כן. משחררת הנחה. נפטר מתפקיד של מחלקת הרווחה, כי הוא בבית, אז הכל חזר לסדר הטוב, נמחקתי מהרשימה, כבר אין כלפי חוב. תסתדרי עם המענקים, יש המון תמיכה. רק איך חוזרים יחד לחיות כמשפחה, כשמכל רעש הוא קופץ מאוים, ובבית בלי עין הרע, שקט לא קיים, ומאז שחזרת, כל אחד צריך קצת לפרוק, והמבוגר האחראי נדרש לבלוע רוק, שנתקע כמו בולה, מסרב לרדת בגרון, וכל מה שכל כך החזיק עד עכשיו הופך לשיגעון ובלגן, ומציאת הסדרים מחדש, לנסות לקבל את המצב, ראותי, קיבלתי שוב צו, חירום. הפעם זה רציני, יש איום חדש, משהו מדיני, אני אלך, תסתדרי. זאת שאלה או עובדה? אתה זוכר שרק לא מזמן התחלת תפקיד חדש בעבודה? וכבר 2 שאתה מנסה לשמור על שגרה, כשהכל בין לבין מרגיש רק כמו הפוגה זמנית. תגידי, גם את זמנית? כמה? 400 יום? ואיך היציאות? שבוע בקטנה. אצלנו זה ברצף כבר כמעט שנה. זמין? התקשר לפני יומיים. שלי טלפון אדום רק פעם בשבועיים. ואיך הוא בקריה או קרבי? נלחם בעזה, בלבנון? יוש. אין כניסה למועדון. תגידי חמודה, מה את מתלוננת? בית מלון. אני הייתי מפרגנת אחרי כל כך הרבה ימי לחימה. הוא חייב קצת עיבוד. אז מה שאת כבר הלכת לאיבוד? תפרגני קצת, הוא חייב לשחרר. זה גם בשבילך. את זוכרת שהוא בעלך? איזה סגל אתם? אתם? אתם. גם את נספרת. בשדה הקרב עוד סיפור מספרת, מנסה לשמור על אווירה טובה. להתעצבן רק קצת, לזכור את השליחות, לקבל אכילה רגשית כשיש מתיחות, להסכים לבקש עזרה, לנשום כשהסכמת, אבל אין. ומהשחרור כבר לסבב הבא להתכונן, מותר לך להתלונן. גם אם הסביבה לא מכירה בערכך, את יודעת כמה מאמץ זה בשבילך להתפרק, להשתתק, לאסוף מחדש פירורים. 1, 2, 3, 4, 5. אצל הקדוש ברוך הוא, כל אחד ואחת נספרים.